יש כאן תפורה נפלאה, יש כאן שתי קבוצות שנמצאות במציאות שונה לחלוטין. הפועל תל אביב מתחילה בעצם עידן חדש, ואין כמו להצליח בדרבי כדי לסלול את הדרך למקום טוב יותר. טיבי, פרץ, איגיבור ובן ארוש, זאת הרביעייה בתוך הרחבה, וזה הולך פנימה! איזה שער של רדי! אם תרצו, איזה שער של הפול העדל! איפה השואר של הפועל עמד? 1-0 לצהובים! הפול העדל עדיין לא הגיע לבלומפיל. תשמע, זה לא כל כך טוב להפועל תל אביב שהוא עדיין לא הגיע לבלומפיל, כי המשחק כבר התחיל. בוא נראה שוב. איפה השואר עומד? איפה השוער עומד? היום ונורא מבחינת הדל. תשמע, הגדולה של רדי, אתה יודע מה, אני אפילו לא יודע אם זה הגדולה של רדי, כי אני, הייתה לי שנייה שחשבתי שהוא רואה את זה, והוא פשוט תופס אותו מחוץ לשער. טל בן חיים עכשיו, מושך לקו כמו שהוא אוהב. דורמיך מניח את זה לבן ארוש. הביתה שלו פוגעת בצ'קול. היא גיבור! תאתגרו את הפולה, אז הוא יודע גם לעצור כדורים כאלה. פלח מחזיר את זה להפולה. מה הוא עושה, השוער של הפועל תל אביב? מה הוא עושה? יותר מדי טעויות. תשמע, אם מכבי תפקיע כאן את השער השני, אז תסתכל אבל איך מכבי תל אביב מתנפלת וחוזרת. זה יכול להיות עכשיו אולי, זה יכול להיות עכשיו! האם הפולה נוגע בכדור מחוץ לרחבה? נצטרך לבדוק את זה. הפול העדל היה מחוץ לרחבה של הפועל. הוא היה כאן, צריך לקבל כרטיס אדום, ידידי. תשמע, קודם כל הרגליים... הוא מונע שער. בידיים של השוער. אבל יש עוד חצי עונה לפנינו. הנה בן בסד, גונב, וכמעט, כמובן זה אבי שגונב את הכדור, אבל הפולה עודף לקרן ומונע כאן 2-0. דור פרץ נותן את זה לאיגיבור, זה אבי חופשי עכשיו, יש לו את השטח, מגיע אחת לבן חיים. זה מגיע לזה אבי, ממנו לאן זה ילך? לבן בסט! היה בנבדל בכל מקרה, אבל איזו החטאה! בן ארוש עושה את התנועה קדימה, ממש משחק כמו קיצוני עכשיו. גם דורמיך שם על הקו. הנה הכנסת הכדור לזהבי. בן בסט עכשיו אולי יעשה את זה. בועט את זה על לוי. וזה הולך פנימה. איזה שער גדול של מיטרוביץ'. 2-0. עכשיו הפולה לא יכול לעשות כלום. הדרבי הזה צהוב. תשמע, יש שחקנים שלא מפקיעים הרבה שערים בעונה. מפקיעים בין אחד לשלושה. אבל כל אחד מהם הוא בצבע אחר. מיטרוביץ' לפני שבועיים או שלושה נגד אשדוד. נגד אשדוד עם שער גדול, השער הראשון שלו, ועם עוד שער גדול, השני שלו, עושה את זה בדרבי הזה. וכל ההתקפה הזאת הייתה מעולה. זה התחיל עם דור מיכה עם כדור ענק לזהבי. הנה הכדור של דור מיכה. הנה הכדור של זהבי בנגיעה. גם בן בסט עושה פה פעולה נהדרת. עצירה בביתה מהר. חוזר למיטרוביץ', הוא יורד את זה פנימה, ואני לא מקנה עכשיו בשחקני הפועל תל אביב, לא באוהדים שלה ולא באף אחד שקשור למועדון הזה, כי הם... כדור טוב למתן אוחיון. הנה מסירת הרוחב, יחזקאל חייב לשים את זה ברשת, אבל חואן פבלו עם הצלה גדולה שומר את השער של מכבי נעול. דור מיכה, הנה זה אבי, זה היה קרוב. עשה הכל נכון, בלי לעצור, ישר ליבות לשער. בוא נחכה, לראות. אולי זה ישפיע על ההחלטה שלך. זה אבי עם מסירה טובה לדור מיכה. בועט את זה על היד של סרי פלח, אבל חכמון אומר, אין פנדל. אני נוטה להסכים איתו, תכף נבדוק את זה. מכבי תל אביב שוב קופחה בערב הזה. כבר הגיע לפנדל אחד. והגיע לפנדל נוסף. כדור הזה נעצר על היד של סרי פלח. זהו זה, הדרבי מסתיים. מכבי תל אביב מנצחת 2-0, שהיה יכול להיות הרבה יותר מזה.
אבל הדבר החשוב מבחינתה, עוד 3 נקודות.